אהלן חברים, כאן FPVST מהדורת החדשות, 104! אוי, אוי, איזה יופי. טוב, אז אני אעשה לכם מהדורה ממש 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 קצרה, כי לא בא לי לדלג על השבוע הזה. אנחנו נראה כמה מוצרים. לפני שאנחנו מתחילים, אני רק אזכיר לכם שיש פה את הדף FPVist שלי בפייסבוק, יש פה את הקבוצת FPVist, FPV Race Drones, שאתם מוזמנים להצטרף, להיכנס אליה ולעשות לייק בדף FPVist. יש גם את עמוד האינסטגרם של FPVist, מזמין לכם, ממש ממש ממליץ לכם לעקוב, יש פה דברים בזמן אמת, וכמובן את ערוץ היוטיוב שלי של FPVist, שאם אתם לא רשומים שם, חבל על הזמן, יש שם קיטים לבנייה, יש שם המלצות על מוצרים, מהדורות חדשות, כל הדברים נמצאים גם בעמוד יוטיוב, כמובן הירשמו ולחצו על הפעמון לעקוב, ובואו נתחיל במוצרי השבוע, יש לנו מוצרי שבוע חדשים, אני רק רוצה לדבר איתכם עליהם, ככה, מה החידושים? אנחנו מתחילים בוולוקס, הבקר מהירות 45 אמפר החדש, שזה בעצם דגם V2 שיוצא, אני לא יודע מה יוצא בו כל כך חדש. יש לו 10 אמפר, 2 אמפר, 10 וולט 2 אמפר, הם התבלבלו פה, 10 וולט 2 אמפר בק. הוא נראה קצת גדול יותר מבחינת הצדדים שלו, אבל ולוקס וטימוטור, טימוטור שמוציאים לנו דברים איכותיים, וזה הוולוקס V2 שלנו. הוא בפרי אורדר עכשיו, עוד מעט מגיע לחנויות. אז מי שרוצה לעשות בהזמנה מראש, הרבה מדברים איתי על זה שהם רוצים להטיס במקומות שיהיה מגן לפרופלורים וכל מיני כאלה, אז חברים, יצא שלדה של URUAV שבעצם לחמישה אינץ' פרופ, שבעצם מחפה את כל האזור עם הקרבון, כפי שאתם רואים. זה שלדה ששוקלת 140 גרם, מן הסתם, 120 גרם, והיא תומכת בבקרים מאונטינג הולס של 20x20 ו-30.5x30.5, ממש ממש נחמד, ואפילו די זול, $24-25. URUAV מוציאים לנו לאחרונה המון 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 שילדות, והם מוציאים לנו גם את השילדה הרובסטית הזאת שנקראת Cost E-T 5 אינץ', שזה פחות מ-20 דולר שילדה, ממש ממש בייסיק של הבייסיק, מתאים ל-30.5x30.5 ו-20x20 מאונטינג הולס, בסיסי לפרי סטייל, מתאים לבטריה למעלה וחיבורים וחורים לכל האנטנות ולרצועות, סבבה לגמרי, קצת רובסטי עם כל הריבועים של החיתוכים שלה, אבל בהחלט בהחלט שווה את המחיר. דייטון הפציצו פה ומוצאים לנו בקר, משדר וידאו עם 25-200-500 מיליבט עוצמה, שזה סבבה לגמרי לרחפנים קטנים, וגם לגדולים אני משתמש בזה. העניין הוא שדייטון כמו תמיד, תמיד עושים לנו את הבעיה הזאת, ולא רושמים אם זה חורים של 20x20 או 30.5x30.5. לפי הגודל של הרכיבים אני מזהה שזה 20x20, וגם לפי המשקל 1.13 גרם. גרוש וחצי למשקל כזה, אם אתם שואלים אותי, כל הכבוד להם. וזה הדבר שבאמת מעניין. דייטון הוציאו לנו את הקומבו הזה, נכון? יש את ה-TX500 שהם הוציאו לפני רגע, אז הם חיברו לנו אותו עם משדר MSRD16 של אסט. יענו, זה אמור להתחבר ל-FR Sky שלנו, לשלטי FR Sky שלנו, וזה מגיע כקומבו ביחד משולב עם קונקטורים מאותו מקום, זה פשוט יפהפה וגאוני, אמור לחסוך לנו פלטה שלמה של או משדר או מקלט מעליו או מתחת או מעל, הכל ביחד באותה פלטה של 20x20. בואו נראה אם פה הם רשמו את זה של איזה 20x20, 24x11, לא יודע מה, 20x20, 20x20 זה אמור להיות, כן, זה 20x20, ו... 30.5 PC בורד. אני לא יודע אם אף פעם לא רושמים את השטויות האלה, אבל זה אמור להיות 20x20. רעיון ממש ממש יפה, הנה אנחנו רואים פה את התושבת, שפה ילך המקלט, ופה המקלט ופה המשדר, רעיון פשוט גאוני. גמפן, ג'מפן מביאים לנו את הפרופלורים, את הפרופים לקריסמס, קריסמס פרופ שממש ממש יפים, הם תמיד מביאים לנו פרופים ממש יפים, אתם חייבים לראות אותם, רק תיכנסו להסתכל על הציורים, אתם בטח לא רואים את זה משם, זה ממש ממש שווה. מנוע חדש של AMAX-D-MAXINO, מנוע ששוקל 28 גרם ל-2207, מגיע אלינו ב-1750KV, 1950KV ו-2550KV, מעניין מאוד במיוחד הצורה שלו, סינגל ויינדינג, זאת אומרת ליפוף פעם אחת של חוט עבה, אני מעדיף את זה בהרבה, אורך כבל 15 מילימטר, 28 גרם למנוע, שזה ממש ממש קל למי שמבין במנועים.
בגודל הזה. פליי הו, מביאים לנו את הרובו RB2207, שהוא מגיע אלינו ב-1750KV ו-2400KV, הוא יפהפה, הם פשוט פליי הוא מביאים לנו דברים פשוט יפהפיים. אני אוהב את הנועלים שיש פה על הפרופים בקצה, שהם מחזקים את הפרופ אז הוא פשוט לא יכול לזוז. והמשקל שלו 34 גרם עם 3 סנטימטר חוט. אתם מבינים את ההפרשים בין המשקלים של המנועים? חברים, זה היום, זה להיום המדורת חדשות הקצרצרה הזאת, מהדורת חדשות ה-104. כמו כן, מי שרוצה להירשם לקורסים לבנייה והטסה של רחפני מרוץ, צאו מפה תוך 4 מפגשים של שעתיים עם רחפן שאתם בניתם. אין חוויה יותר כיפית מזה. כמובן, לאלה שרוצים להעמיק וללמוד תיאוריה והתאמת רכיבים ועוד הרבה הרבה להטיס, יש גם קורס ארוך של 25 שעות. הכל פה, 5 דקות ממתחם ג'י כפר סבא. מוזמנים ואופו גבוה, יאללה ביי!